בוקר טוב, יום שני, פרשת וישלח. כן, ויוותר יעקב לבדו ויאבק איש אמו עד עלות השחר. לדעת חז"ל הוא נשתייר על פחים קטנים. אחרי שהעביר בנחל את כל אשר לו, חזר עוד פעם לראות אם לא שכח דבר. מכאן לצדיקים שחביב עליהם ממונם יותר מגופם. בכל כך, למה? לפי שאין פושטים ידיהם בגזר. רכוש שצדיק זכה לו ביושר, אפילו אינו שווה לפרוטה, הרי הוא קדוש בעיניו, הוא לא יבזבז אותו, אף לא ישחית אותו לריק, והוא אחראי על שימושו היעיל. אלפי זוזים, הרי הם בעיניו כשרוך נעל, בשעה שיש להוציא אותם למטרה נעלה. אך ערכו של שרוך נעל עולה לאלפי זוזים, בשעה שהוא עומד להתבזבז ללא טעם וללא מטרה. אז מכיוון שכך, אם הפחים קטנים האלה נשארים מאחור בלי שום טעם, אז זה שווה בעיניו הרבה. מי שאינו פושט ידו בגזל והוא קורא את שלו רק מה שהצליח לרכוש במאמציו הישרים, זה יראה את חסדי ההשגחה בכל קניין שרכש. אם מחוט ועד שרוך נעל, הכל בא לו בזיעת אפיים ישרה שנתברכה בידי שמיים וערכו לו ישועה. הנה שקל יעקב את מיעוט העזרה אשר עמו כנגד הכוח העצום באופן יחסי אשר עם עשיו. ובעקבות שיקולים אלה נתמלטה מליבו קריאת זעקה אל השם. לקריאה זו עדיין חסרה התשובה. ברמזי הצופים הרי אותה זעקת הצילי נינה הנה הסימן השלישי של הגאולה. היא הגאולה המתגלה בחוסר האונים של המוחלט של הגלות, שאנחנו מגיעים למצב של dead end, של דרך ללא מוצא. אף אותה חוויה שנתנה לו תשובה כה נשגבה, מצא אותו בשעה שנתלה ממנו גם אותה עזרה מועטת, כאשר נותר לבדו. וכולו תלוי במה שתמון באישיותו. טוב, יש לו כאן דרשות על על המאבק עם המלאך, אבל נקודה אחת חשוב לומר. ויאמר שלחני כי עלה השחר. הוא אומר לו, אני לא אשלח אותך רק אם אני ברכתני. למה הוא יודע להילחם רק בלילה? יריבו של יעקב יכול להילחם רק בעוד לילה פרוס על הארץ. לכן כל עוד הלילה שולט נראים הדברים שהוא, גם אם אינו מנצח, הרי ידו על העליונה. אך בשעה שהשחר מאיר, מתגלה היפוכו של דבר. יעקב הוא בעל הדעה, הקובע את סיום המלחמה. והתנאי שהוא קושר לסיום המאבק, מטרת המאבק כולו, הנה ההכרה שיעקב ראוי לברכה וסיוע, ולא לאיבה ושנאה. לכן רק בהכרה זו ימצאו גם הגויים ברכה לעצמם. ותתגשם ההבטחה ונברחו בך כל משפחות האדמה ובזריך. הרי זה באמת נראה מוזר, מה פתאום הוא אומר לו, אני לא משלח אותך כי אם ברכתני, אנחנו צריכים את הברכה שלהם. אלא כל הרעיון הוא שאנחנו באמת רוצים להיות מקור ברכה לאומות העולם. אז רק כאשר הגויים יברכו אותנו, תתגשם ההבטחה ונברחו בך כל משפחות האדמה. כל אותו הלילה אומר יעקב, התקפת אותי, ראית במכשול של סילוקו והשמדתו, יש לשאוף במאבק בלתי פוסק. עכשיו משאיר השחר אתה מתייאש, אך אני לא ארפה מהמאבק עד שלא תעניק לי ברכה והכרה. מטרת ההיסטוריה איננה לאלץ את יעקב להיטמע בין הגויים, בדיוק להפך. כי אם להפך, להביא את הגויים לכלל ההכרה שאושרם הם קשור באותו העיקרון שיעקב דבק בו תוך כל המלחמות. כלומר, ענייננו להגיע למצב שבו אומות העולם יבינו שבהיותנו יעקב, בהיותנו עם ישראל, אנחנו מהווים מקור של ברכה עבורם. אליו ישאפו גם הם בהכנעה, אותו יקדמו בכל האמצעים שברשותם גם הם, הגויים. לכן רק בו יראו את מטרתם היחידה. היום אומר לו יעקב, יאמר עוד את שמך, עוד שמך, כי אם ישראל יהיה שמך. כן, מה הפירוש?
ישראל משורש שרה. הצד האחד של מושג השליט היא אותו גבוה משכמו ומעלה. ונמצא פירושו המילולי של ישראל, האל הוא גבוה מעל גבוה. הוא גובר על הכל בכוחו וגדולתו. לכן זה גם פשר המצב המסומל בשם יעקב. יעקב במעמדו החיצוני נתון למרמס, לרגלי כל השאר. אך בשעה שיעקב זה עומד בניצחון מול התקפות השנאה של אויב חגור ברוב כוח, הרי הצלחתו זו מורה על קיומו של כוח רוחני הגובר על כל גדולה ועוצמה חומרית. ניצחונו של יעקב רק הוא המורה על מציאותו של האל הכל יכול, המתגלה בקיומו המתמיד של החלש בחיצוניותו. נמצא שבעצם שם יעקב מורה באמת על השם ישראל. שלום שלום ובוקר טוב.